אני מראה לכם פה כורסה, הכורסה הזאת נקראת Luxury, היא בעצם המודל הכי גבוה מבחינת האיכות שאותו אנחנו מציעים. שימו לב לגבי הכורסה. הכריות של הכורסה כמובן מאוד מאוד נוחות ותומכות. גם העניין של כרית הראש וכרית הגב היא יותר קשיחה, כי יש פה עניין של מסאז' הדרך לפרט על זה גם כן. אז שימו לב, לכורסה הזאת יש 5 מנועים. יש הטיה, אני ארים קודם כל את אדום הרגליים. שימו לב, אני מרים את האדום. כל התנועה היא תנועה איטית, יציבה ותומכת. אני ארים אותו כמעט למקסימום כדי שיהיה לי נוח. אדום הרגליים, יש פה הערכה לעומת קורסאות אחרות. בקורסאות אחרות, האזור של האדום בעצם מסתיים פה, כאן זה מסתיים ממש סמוך לקרסול בקורסה הזו. אז הרמנו פה בעצם את אדום הרגליים. עכשיו, יש לי כאן, אני אוריד גם קצת את המשענת, שתראו גם תנועה של מנוע של המשענת. אבל מה שמיוחד בקורסה הזו, זה עניין של הטיית הקורסה. בקורסה רגילה, כשאני מוריד את המשענת, אזור הישבן נשאר שטוח. ואז זה יוצר לפעמים פערים בין המשענת לבין איפה שאדם יושב. כאן יש מציאות של אפשרות להטיה במנוע השלישי. אני אוריד את המשענת וגם אזור הישבן ייתה כלפי מעלה. שימו לב לדבר הזה. אני עכשיו שוכב, אני יורד והאזור הרגליים עולה גם כן. יוצר מצב אפילו שאזור הרגליים יהיה מעל האזור של הלב. עד כדי כך אני יכול ליצור מציאות כזאת. זה ממש ממש הכי נוח. עכשיו תשימו לב למנוע של כרית הראש. אני יכול לשנות את פוזיציית כרית הראש. אני אלחץ פה על הלחצן, וכרית הראש תתמוך בי מלמעלה. כך שאני יושב בצורה כזו, כרית הראש בעצם תומכת בי מלמעלה. מעבר לזה, יש גם פה מנוע נוסף, שזה לכרית הגב, שהיא גם כן או שמושכת אותי את הגב כלפי חוץ, או חוזרת כלפי פנים. אני לא יודע אם תוכלו לראות את זה כאן, אם אני אעשה את הפעולה, אבל זה עניין של כרית הגב. אני אעלה כרגע שוב למעלה, ואני אראה לכם עוד כמה נקודות קטנות לגבי הכורסה, ואז ניגע לנושא של המסאז'. אני ארד עם האדום רגליים כלפי מטה. טוב, קודם כל יש לי פה את המתקן הזה. אני יכול לשים לי פה את הטלפון. המתקן הזה הוא טלסקופי. לפי אורך הטלפון, אני מכניס, ואז אני יכול לשבת פה ולראות את הטלפון, להזיז את זה. אפשר גם למקם את היחידה הזו גם באזור הזה. נעשה את פעולת הקימה של הכורסה, ואז אני אעבור איתכם למסאז'. תשימו לב לפעולת הקימה בכורסה. תמיד טוב כמובן לשים פה הליכון בחזית, שיהיה במה להתאפס כאשר משתמשים בכורסה הזו. תנועה איטית. אדם יכול להפסיק את התנועה כמובן מתי שהוא רוצה. אני כרגע משאיר את האצבע לחוצה על הלחצן. שימו לב איזה זווית קימה. ממש, אני כמעט בחוץ, אני פשוט כל ראשון נותר לי זה פשוט להישלף החוצה. אז זה לגבי נושא של הקימה, אני אחזור רגע אחורה. וניגע בעצם בלוקסוס הגדול של הכורסה. ירדתי למטה, אני גם יתה לי קצת את הגב אחורה, שיהיה לי ממש נוח. עם עניין של אדום הרגליים, להעלות אותו. כדי להראות לכם את הפעולה האחרונה שאני רוצה להראות, אני ארים לי שוב את אדום הרגליים. ואני אתן את הכורסה קצת אחורה, שיהיה לי נוח. ושימו לב בפוזיציה הזו שאני נמצא, עם כל הנוחות שכרגע תיארנו בכורסה, יש פה לכורסה הזאת מנגנון של מסאז'.
לא מנגנון רטט קטן, אלא מנגנון מסאז' שעל ידי לחיצה פה בצד, בצד הכורסה, יש לך צד. ברגע שאני לוחץ עליו, אזור הגב, אני לא יכול להמחיש לכם, אבל זה נגיעות קלות ושונות לאורך הגב מלמעלה כלפי מטה. אז בעצם אדם מכניס לתוך הכורסה, עם כל הפונקציות דיברתי, גם מסאז' אמיתי, שממש חשים אותו, אבל מכניס כורסת מסאז' לתוך הכורסה עצמה. יש פה גם אופציית חימום, אז האדם שבעצם מצוי במציאות סיעודית או עם רגרסיה, הוא יושב על הכורסה, יש לו מסאז', יש לו כל האופציות שדיברנו, באמת הכורסה הטובה ביותר, כורסת לקשורי, שאותה אנחנו יכולים להציע.